עכשיו בת מצווה, בת מצווה. משפחה, חברים, באו בשבילי היום בת מצווה, בת מצווה. ואני כבר גדולה, המסיבה כבר מתחילה, בת מצווה, בת מצווה. רקדנית רוצה להיות, להגשים את כל החלומות, בת מצווה, בת מצווה. טובה בספורט, גם בריצה, ללמוד חשוב, אבל היום בת מצווה, בת מצווה. בדרנית וחייכנית, בעיקר היום עכשיו, בת מצווה, בת מצווה. אוהבת פן עם חברות, היום הם פה איתי רוקדות, בת מצווה, בת מצווה. תודה גדולה להורים שבשבילי הכל נותנים, בת מצווה. זה היום המקום, מאושרת כי עכשיו בת מצווה, בת מצווה, בת מצווה. רותם שלי, אני עומדת כאן כולי נרגשת שהיום הזה הגיע בו כולנו כאן חוגגים יחד את בת המצווה שלך. אני זוכרת איך שיצאת לעולם את הבכי הראשון שלך, וזהו, ידעתי מהרגע הראשון שאני מאוהבת, ואת המתנה הכי גדולה שלי. אני רוצה לאחל לך שיהיו לך חיים טובים ומאושרים, ושתראי רק טוב, ושאלוהים ישמור לי עלייך. שלך תמיד אוהבת, אמא! לך שלי, המון מזל טוב. שפע ברכות ליום הולדתך ה-12. מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה, הצלחה בלימודים, הצלחה בכל מעשייך. תמשיכי להיות כמו שאת, יפה, אוהבת, עוזרת, מבינה, ואל תשכחי שאני תמיד לצידך. אוהב אותך הכי בעולם. רותם, רציתי לאחל לך מזל טוב לבת מצווה. גם אני הייתה לי בת מצווה לא פעם ולא פעמיים בחיים. ותמשיך להיות ילדה טובה ותלמידה טובה, והכי חשוב, לא להקשיב להורים, כי הם מדברים הרבה שטויות. מזל טוב. היי רותם, מזל טוב, המון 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 בהצלחה, שמעתי שיש לך בת מצווה. כבר אישה, אז אני רוצה לאחל לך המון בריאות, המון אושר, שיהיו לך פרפרים לבנים כל החיים, ואהבה, ורק טוב. רותם, נשמה שלי, כאן צביקה הדר, שמעתי שיש לך בת מצווה, עצרתי את כל ההכנות לגמר, כי זה מצולם ביום הגמר, כדי לאחל לך המון מזל טוב, שתזרח עלייך השמש, שיפתח עלייך המסך, שרק תעשי כיף בחיים שלך, תביאי נחת לך ולהורים, שתצליחי, שיתגשמו לך כל החלומות, ואל תיבהלי, כי אחרי בת מצווה יוצאים חדשקונים, וזה גיל לא פשוט, גיל ההתבגרות, אין מה לעשות. תעברי את זה, תהיי מקסימה ותצליחי בכל אשר תפני. נשיקות, צביקה.